ויקרא יהם את הילד הזה לאביו ולאמו, ויקרא שמו בישראל, נתן בנימין בסימן טוב, מה חיים ויוצא חלציו, תגיע לאישה בפרי מטעם, כאמור ישמח אביך ואמך, ותגיע אותך לנאמן, ויבור עלי וירך, מתבוססת בדמי אמה ומלך בדמי חיים. אמה ומלך בדמי חיים, ונאמן זכה לעולם ולבדו, דבר ציבה ללבדון, אשר קראת את אברהם, ושבתו ליצחק, ויאמרי על יעקב לחוק לישראל בבית עולם, נאמר, ויאמר אברהם מתחסק בנו, בן שמרת אביך אשר ציווה אותו אלוהים, הודו לה' כי טוב.